אני יולי ואני מהעמוד של אביב. אני אראה לכם היום מה זה מורבי. קודם כל תראו את הבית שלי ותבינו את הרהיטים והכל. יש לי יותר מ10 חיות. יש לי שומרים בכניסה, זה בית מלון, יש את מזרקה ומקום לשבת. יש פה את הדיסקו עם כל מיני מקומות לשבת. הנה מישהי נכנסה לבית שלי, אוקיי. יש לי פה את המתנפח הזה, שאני יכולה לקפוץ מים לבריכה ולשבת על הכיסאות. אוקיי, היום אני אראה לכם מה אני אראה לכם היום. אני אראה לכם את המון. פה זה עמוד, יש פה משחק, אני אשחק עם מישהו. נראה לה בטח מישהו ישחק איתי. לא, אוקיי. יש פה ארטיקים חדשים. יש פה ארטיק שיש בו אתה ככה שאז אתה קופא. יש פה ארטיק של מקס. ואז אתה לא רואים, אבל רואים שאתה מקס כאילו. אוקיי, ויש פה ארטיק. אני לא יודעת איך קוראים לזה, אבל זה כוחות משהו של הרשע, אני חושבת. בוא ננסה לראות אם מישהו ירצה לשחק איתי. טוב, אף אחד לא רוצה לבינתיים. נלך למשחק אחר. את המשחק הזה. אוקיי. זה משחק שצריך לעוף באוויר ולתפוס כמה שיותר דברים. אולי גם אני אצליח. רגע, אוקיי. לעוף גם. אוקיי. הנה הוא רק לפה הגעתי. אוקיי. בואו ננסה שוב. אולי עכשיו יצא לי מזל טוב. לא, בטח יצא לי גם 40. אוקיי, לא נורא. אני בינתיים אראה לכם מה יש פה. זה בר משקאות. אפשר לשבת פשוט. יש פה משחק עם כוסות. אוקיי, מה זה? אני לא מכירה את המשחק הזה. אוקיי, רגע, אני לא רוצה לשחק את זה. וזהו, היום למדתם את זה. אני יכולה להראות לכם עוד מקומות. אוקיי, אני אראה לכם את המקום. את הבריכה. אוקיי, רגע, סליחה. תהיה קצת תקלה. אוקיי, בבריכה יש גם את הארטיקים. יש פה משחק שאני תכף אראה לכם. בינתיים רגע, אני לא יכולה לשים, אני אכנס לבריכה. יש לי מלא דברים. ושכחתי להגיד לכם. תסתכלו. רואים? יש לי מלא דברים. רגע, אני אשים בגד ים. רגע, הבגד ים שלי פה. צריך לשים לי. אוקיי. יש לי מלא דברים. אני עולה בסולם והנה התגלשתי. ואז אני יכולה לעלות פה ואז לבחור ארטיק. את של, רגע, רציתי להראות לכם את של מקס, קיט של מקס. טוב, ראיתי. הנה מקס. הנה, אתה רואה? הנה, זה מקס. אוקיי?
נכנסתי לבריכה, רגע, אני אראה לכם את המשחק הזה. אוקיי, זה משחק שהנה אתם רואים, צריכה פשוט לראות. יוריתי. הנה צהוב ואדום וירוק וצהוב. הנה, רואים, אני אראה לכם את השלב הראשון. אתם רואים את הצבעים? הנה. עכשיו פה יש צהוב מהר, כי זה אסור להיכנס לזה. ירוק. אוקיי. אוקיי, הנה. סליחה על הרעש. אוקיי, עשיתי את הכל. וזה עוד הגיע. אוקיי, את השלב השני אני כבר לא אראה לכם, כי הוא קצת יותר קשה. אוקיי, אז תודה שצפיתם. ביי.